במהלך עבודתך במוסד, הרגשת שאתה יכול לשנות את המציאות, את ההיסטוריה? לא חשבתי במושגים שאני רוצה להשפיע על ההיסטוריה. ממש לא. עם הזמן שאתה... כשאתה מבין במה אתה מתעסק, ואתה גם, ככל שאתה עולה בדרגות, אז יש לך גם השפעה על תוכנית העבודה. ואתה מבין שיש לך השפעה מטורפת על מה שקורה פה. ועד כדי זה שאתה יכול למנוע דברים רעים מאוד. דברים רעים מאוד. אתה יכול לשתף אותנו בהחלטה שלך שהיו לה תוצאות אזוריות מרחיקות לכת? אני חושב, באמת הוא... אתה יודע מה לא. הוא רצה להגיד על הקור, אבל הוא לא יכול. אתה יודע מה לא. המוסד היה מעורב כמעט בכל דבר גדול שקרה פה ב-50 שנה האחרונות. הוא השפיע כמעט על כל מעלה, כמעט על כל מלחמה, כמעט על כל מה שיכול היה לקרות ולא קרה. שזה התרומה האמיתית שלו. ‫אז 12 המרגלים של יהושע, ‫הריגול זה לא נושא יהודי טיפוסי. ‫אבל אחרי ששת הימים ‫קרה משהו פנומנלי בעולם, ‫שפחות מ-20 שנה אחרי הקמתה ‫של מדינת היהודים, ‫שהיהודים שעד אז נחשבו ‫לסוחרים טובים, לאנשי הון טובים, ‫פתאום שמם יצא בעולם ‫בתור חיילים מעולים ומרגלים מעולים. ואז התחילו להגיע בקשות מכל מיני מקומות מוזרים ושכוחי אל לעתים. תעזרו לנו, אתם סופרמנים. הנוצרים בלבנון של מלחמת האזרחים, הקורדים בעיראק, הנוצרים בדרום סודן שלחמו נגד הממשלה המוסלמית של סודן, ועוד כל מיני דרישות ובקשות הזויות ומוזרות שבאמת... נולדו כתוצאה מהמוניטין הנפלא הזה שיצא למדינת ישראל בתור מדינה שמסוגלת לעשות הכל ושירותי מודיעין שבכלל אין כמותם בעולם. אנחנו ניצלנו את זה. אימנו את צבאותיהם ואת כוחות המודיעין שלהם. פה ושם נכנסנו גם למבצעים מודיעינים. זאת אומרת, היה לנו אינטרס משותף באיסוף לגבי אותן המדינות שהיו עוינות כלפיהם לא פחות מאשר כלפינו. איך נוצר הקשר, למשל, בסודן? בא ראש המרד הדרום סודני, דופק בדלת של שגרירות ישראל במדינה אפריקנית, אומר, תעזרו לי. אז, אוקיי, איך מקבלים החלטה? ראש המוסד צבי זמיר מביא אותו לפגישה עם גולדה, ראש הממשלה, והיא מתרשמת. היא מתרשמת שיש לו קייס, ובתור המיעוט היחיד במרחב שזכה לעצמאות, יש לנו חוב מוסרי לעזור לו. הגעתי לדרום סודן ב-69. שמחת לקחת חלק במבצע הזה? שמחתי, אתה שואל? אתה יודע להיית המילה עושר? אז תהיית, באלף. מה הייתה סיבת המרד של הנוצרים בדרום סודן? מי ששלט זה הצפון הערבי שהתכוון להעביר 1.5 מיליון ערבים לדרום. הרעיון הוא לאסלם את הדרום. אני גם ראיתי בשטח מה הם סבלו, מה עושים להם. הצפוניים יכולים לעשות מה שהם רוצים.
נכנסים, הורגים, רוצחים, אונסים, שורפים את האוכל, ואיש לא יודע ואיש לא מתעניין. האינטרס של הדרום סודנים היה, תנו לנו נשק כדי שנגן על עצמנו, האינטרס שלנו היה להקים את צבא המורדים, כדי שהם ירתקו, ואז 30,000 חיילים לא פנויים לשבת בתעלה עם חטיבות צבא מצריות. בעצם המטרה הייתה להחליש את הצבא המצרי, ולא ממש סיוע מיליטרי לסודנים. התמימות שלך. נו, זה לא גמילות חסדים. מוסדות בכל שירות בעולם הוא לא גומל חסדים. הוא איפה האינטרס שלי ואיך אני משיג אותו. זה משחק של מנוולים. הוטל עליי להיות קצין העיתונות של מחתרת העניאניה בדרום סודן. הכנתי להם עיתון העניאניה. אספנו כתובות של דיפלומטים, עיתונאים, הפצנו את העיתון כדי להפיץ לעולם את דבר המרד. There are about 30,000 Anyan packet of an Israeli paracommando. המשימה הייתה להקים גדוד של 1,000 איש, להקים מסלול נחיתה. לזרוק אותנו משם. באותה תקופה שאני יצאתי לטהרן, עשיתי חפיפה של 10 ימים עם ראובן, ולקחתי אותו לשדה התעופה לברך אותו לשלום. החתים אותי על קבלה, פתק, שאני מאשר קבלת איראן אחת שלמה. שנינו לא ידענו שמצורף לזה פתילה שהיה. כי ממש בחזרה משדה התעופה לטהרן, שמעתי ברדיו שבאספהן היו מהומות, גם בטהרן ובעוד 10 ערים, וככה התחיל כדור השלג להתגלגל, שתוך חצי שנה הכל נגמר. בגלל המצב היה ברור שזה הולך למקומות לא טובים, ואז ראש המוסד אמר לראש הסבק, אני מבקש שתאפשרו לגייזי קצת לקבל חומר על מה שקורה כאן, כי הוא צריך להיות ממונה גם על ביטחונם של הדיפלומטים הישראלים. השאה עזב את איראן במחצית ינואר. כל האורות המכוניות דלקו וצפרו, שזה היה פשוט מחזה מזעזע, מפחיד. פתאום קיבלתי כאב ראש נוראי. מה עושים עכשיו שהשאה עזב, שבעצם אומרים לנו שהוא יחזיר את הסדר על כנו? הייתה התנפלות גדולה מאוד של מאות מפגינים עם מקושים ולומים, ופשוט התחילו לחפור בקירות של שגרירות ישראל. וכעבור זמן קצר, על מרפסת השגרירות היו אחמד חומייני, בנו של אייתולה חומייני, והניל חסן, נציג אש"ף, והיה ברור שהשגרירות נפלה. ועמדנו וניסינו לחשוב לאן אנחנו הולכים. גילה אותנו יהודי בבית סמוך, ויצא עם הילדים שלו, וסחבו אותנו בכוח אליהם הביתה. והוא פשוט דאג לנו באופן יוצא מן הכלל. כשאנחנו יצאנו, הוא יצא והילדים שלו יצאו, והוא חזר לטהרן למרות שאמרו לו אל תחזור. והוא חזר והם תפסו אותו. לצערי, האיש הזה הוצא אחר כך להורג. הלקח האסטרטגי זה שגם אם יש לך קשר עם רודן, עם מדינה דיקטטורית, אבל השקעת בה, ויש לך נכסים בה. אתה לא רוצה לאבד את הנכסים, גם אם אותו דיקטטור יעלה מעולם, אתה חייב להפעיל את כל התחכום, להכיר את האופוזיציה. את התבונה הצינית לעבוד עם כולם בצורה משוכללת, לא סיגלנו לעצמנו. בתקופה הזאת היינו מאוד מאוד מזדהים עם בני בריתנו,
ומתעלמים לא אחת בצורה שגויה מהצד האחר. זאת אומרת שכבר היינו מתקשרים איזשהו גורם, מיעוט, אז הזדענו עם מאבקו בכל לב כאילו זה מאבקנו אנו. למשל, בקשרים שלנו לבנון, ושם זה הנטייה לבחור מיעוטים ולמצוא את המיעוט שקרוב לכאורה לצרכנו. במקרה הזה, זה היו הנוצרים של לבנון. ושוב, היה זה מן התבונה לעבוד גם עם הגורמים האחרים, השיעים, הדרוזים, אבל התמונה הייתה יותר מורכבת. יש כלל במזרח התיכון שאומר שאם באיזשהו מקום יש ארוחה חגיגית ואתה אינך מוזמן אליה, אז עלול להיות שמהר מאוד תמצא את עצמך מוגש לשולחן כאחת המנות. וזה אומר שאם יש התרחשויות, רצוי שאתה תהיה קרוב לעניינים עם האצבע על הדופק, שלא תמצא את עצמך מופתע. אני הייתי בתוך לבנון ממש במשך שנים רבות. כשאתה אומר בתוך לבנון, גרת שם? בבירות. כשהסתובבת שם, הרגשת בסכנה? תראה, בירות זה מערב פרוע. הוא החליט ללכת על זה כי תחושתו הייתה שצריך ללכת על זה. פרס נהג לומר, מה כבר המודיעין יודע? מה הם ידעו על ברברוסה? מה הם ידעו על, אני יודע, על מינכן? מה הם ידעו על פרל הרבור, למשל? לכן אין לו מה לשמוע מהם, הוא לא צריך אותם. אז פרס בז בעצם למוסד, לארגון, אני לא הייתי אומר בז, אבל הוא זלזל. כך שבעניינים דיניים אסטרטגיים הוא ודאי וודאי לא הקשיב, לא שמע ולא עניין אותו. נושאים מבצעיים כמובן כן, כי הוא היה תלוי, הוא לא ידע. מה לדעתך גורם לפער בין ראש מוסד לראש ממשלה? ראש ממשלה יש לו מערכת שיקולים הרבה יותר רחבה. האידיאולוגיה שבה הוא צמח, הפוליטיקה שמסביבו, השרידות שהוא צריך לדאוג לה. אתה אישית, חווית את המתח הזה בין דרג המבצעי לדרג המדיני? באופן ישיר יצא לי לשרת רק ראש ממשלה אחד, וזה ראש ממשלה נתניהו, והראה פעם שאני מציג נושא כך, ובערך 3 דקות לתוך ההצגה, ראש הממשלה חולק עליי, מתפלמס עם מה שאני אומר. המשכתי בקו הזה והתפלמסתי עם ראש הממשלה. ראש הממשלה לא ויתר. הוא ראה שאני מתפלמס, הוא עלה אוקטבה. הוא עולה אוקטבה, מה עכשיו אני עושה? אני חושב שהוא שוגה. ואני יודע, אני יודע עד כמה שניתן לדעת שלא רק אני היחיד שחושב ככה. ואז הפולמוס הולך ומסלים. If these are the facts, and they are, where should a red line be drawn? A red line should be drawn right here. Before Iran completes the second stage of nuclear enrichment necessary to make a bomb. האינטרס ישראלי שלא יהיה מרוץ גרעיני באזור, זה ברור. ואם אתה מפספס את האיראנים, אתה בעצם פספס את כל המזרח התיכון. אתה נמצא באיום וחשש שאתה קשה לך יהיה לנהל מדינה בצורה תקינה תחת האיום הזה. امروز همه عرصه هسته‌ای در سیطره دانشمندان ایران قرار داره. معناش این نیست که امروز ما در قله هستیم. איראן היא מדינה שיעית, יש לה סכסוך גדול למדינות ערביות סוניות שגובלות במדינה שלה. אל מול המעצמה האזורית הזאת, שהאינטרסים שלה מנוגדים לאינטרסים שלנו, יש מדינות ערביות אחרות שראה איזה פלא, יש להם אינטרסים חופים לשלנו. סעודיה, יואי, בחריין, קווייט, אומן. בעצם אתה יכול להגיד עכשיו שהמדינות האלה וישראל נמצאים באותה סירה, וזה נכון. מר דגן היה ראש מוסד חדש. הוא אמר לי שאנחנו צריכים להתנפל על העולם הערבי, אנחנו צריכים להשקיע במדינות שאין איתם קשרים רשמיים,
אז בתקופת דגן יצאתם למבצעים עם... אני לא רוצה להיכנס לפרטים, אבל כל פעולה אקטיבית שיכולה להרחיק את הצורך לשגר את המטוסים, הוא היה בעד. לפי פרסומים זרים, היו כל מיני מדענים איראנים שסיימו את חייהם בצורה לא טבעית. היו כל מיני, היו פעולות כל הזמן. עכשיו, לא בהכרח כולן של מדינת ישראל. וגם המאבק באיראן היה לא רק באמצעים מודיעיניים ישנים כמו יריות מאקדח מטווח קרוב, אלא גם שימוש בנשק החדש שנקרא סייבר. Stuxnet. It's a worm, which means it propagates by itself. It keeps moving through the system and it hides its tracks. You think that Israel did it? I mean, I'm going to guess that they will never admit it, even if they did. צעדים מוגבלים שלא מצביעים מי עומד מאחוריהם, לא מחייבים תגובות ולא מחייבים הסלמה. אני צידדתי באמצעים האלה, ו... אז הבריתות האזוריות האלה... הם הספיקו כדי לממש את המטרות האסטרטגיות? תלוי באיזה רגע. העובדה היא שהאיום לא הוסר לגמרי. מה היו היחסים בין נתניהו לבין דגן באותה תקופה? אני, בכל הפגישות שראש המוסד עם נתניהו, בוא נגיד, שקשורות אליי, הייתי, והיחסים ביניהם היו סבירים. לא הייתי אומר שיש איזה משהו לא לשלילה ולא לחיוב. היה שלב מסוים שהיחסים בין דגן לבין ראש הממשלה הוראו. אתה יודע, אתה מרגיש שיחסים אחורים בין שני אנשים, אתה מרגיש את זה. גם כשמדברים מעט, אתה רואה את זה. כן, אבל היה כאן ויכוח מהותי. נתניהו דיבר על תקיפת האתרים באיראן. למה דגן כל כך התנגד לזה? אני חושב שדגן, הוא האמין אמונה מוחלטת, שלפני שאתה עושה מלחמה, שאתה לא מבין אותה, שאתה לא יודע לאן זה יגיע, יש עוד הרבה דברים לעשות לפני. תעשה את המקסימום שאתה יכול לעשות לפני שאתה יוצא למלחמה. ראש המוסד מאיר דגן אומר כי תקיפה אווירית על הכורים הגרעיניים באיראן היא רעיון מטופש, אין בה כל יתרון. אז ראש הממשלה התכוון לפעול בניגוד לעמדה של ראש המוסד. הוא באמת התכוון לתקוף? הוא התכוון להתכוון. והוא הכין והוא השקיע והוא אמר בהרבה שכנוע, אם ההיסטוריה תותיר אותנו לבד, בכוחנו להגן על עצמנו, בכוחנו אנו. It's 1938 and Iran is Germany and it's racing to arm itself with atomic bombs. Iran's nuclear ambitions must be stopped. They have to be stopped. We all have to stop it. ב-2012, שעת המבחן הגדולה, יש התיאור המפורסם של אותה ישיבה. באותה ישיבה הגורמים המבצעיים אמרו שיש אופציה עם התכנות מבצעית. אבל מה קרה אחר כך? הסתבר שהאמריקאים והאיראנים כבר נמצאים בטנגו לוהט של מסע ומתן. עכשיו השאלה הישראלית מה היא עושה עם זה? שתי אפשרויות. אפשרות אחת היא אומרת, אני נכנסת לתוך המסע ומתן בכדי להשפיע עליו מבפנים, במומחיות, במידע שלי, אבל הממשלה החליטה ההפך. להכריז על השיחות האלה כטעות היסטורית ולהכריז על ברוגז. The United States has achieved a comprehensive long-term deal with Iran that will prevent it from obtaining a nuclear weapon. מה אנחנו רואים היום? אנחנו רואים א', אני לא יודע למה הוא לא פעל. עדיין שאלה היסטורית גדולה. למה ראש הממשלה לא פעל? אתה חושב שהוא פחד? שהוא הבין פתאום שזאת יכולה להיות טעות גדולה? אמרתי לך, ההיסטוריה תצטרך, אני לא יודע מה קרה ולמה. אני רק אומר שלתחושתי, הוא יחזב גם את עצמו. זה שכולם כמעט בעולם מסכימים שההסכם שנחתם זה הדבר שהכי מעט את איראן להכי הרבה זמן, כן? כי הרי התקפה על תעשיית הגרעין האיראנית הייתה עוצרת אותה מה? לשנתיים, שלוש, ארבע? אבל הייתה מאחדת את כל העם האיראני ונותנת להם סיבה לתקוף את ישראל. זה יכול רק להשתוות לטעות הנוראית שהיפנים עשו בהתקפת פרל הרבור. גנרל יממוטו שפיקד על הפעולה בפרל הרבור היה נגדה, הוא קיבל הוראה, ביצע את פרל הרבור בצורה הכי מושלמת שיש.
וזה יביא לחורבנה של יפן ולהתאחדות ארצות הברית למלחמה נגד יפן. אני חושב שבניגוד ללבנון, ראשי המוסד בתקופה הרלוונטית של איראן, גם דגן, גם היורש שלו, הבהירה לראש הממשלה שמדובר בפעולה שמנקודת מבטם כאנשי מקצוע לא תביא תועלת, אלא רק נזק אדיר ויתכן גם מלחמת עולם. תסתכל היום על מה שקורה בעולם, תראה שכל המלחמות הקונבנציונליות נגמרות מאוד מאוד רע. תראה את התהליך שעברה ארצות הברית אחרי עיראק ואפגניסטן. תראה אפילו אותנו. אתה מתחיל איזשהו אירוע מלחמתי, יש לך איזושהי תוכנית איך הוא ייגמר או איך הוא ייראה, וב-98% מהמקרים זה נראה אחרת ממה שציפית. וזה עולה המון כסף, וזה עולה גם בחיי אדם. חלק גדול מהמטרות אפשר להשיג בדרכים אחרות, בדרכים חשאיות. לכן, השימוש בארגונים כמו ה-CIA, כמו ה-MI6, וכמו ארגונים ישראלים, יכולות להביא במחירים הרבה יותר נמוכים, תוצאות דומות למה שאתה צריך להשקיע הרבה מאוד משאבים וחיי אדם במקומות אחרים. ולכן הארגונים האלה עכשיו פורחים. והיה עדיף שיום אחד גם לא נצטרך את הארגונים האלה. אבל זה עוד רחוק.